שלום לכולם. תודה, אני מיכאל על העזרה עם המצגת. אז אני צילי, מאוד שמחה להיות פה. מה שמפתיע זה ש... מה שהפתיע אותי, נגיד ככה, זה שהדברים שאני אדבר עליהם, כן, בעצם מבוססים על עבודת הדוקטורט שכתבתי בשנים האחרונות, בהנחיית פרופסור יואב דותן, בעברית. ובשלב מסוים, לאורך הדרך, כאילו די לקראת הסוף, אז גיליתי שפרופסור ליפשיץ בעצם יש לו, כן, כיוון חשיבה דומה מזווית אחרת, כן? אז עכשיו אני באמת אציג לכם ככה תובנות מרכזיות מתוך העבודה שלי, ונראה ככה איך הדברים מתחברים בחלקם, ונשענים בעצם על זוויות טיפה שונות. אז קודם כל, אני מתחילה בתמיהה, כן? כי אני חושבת שאם נפנה לרוב האנשים, כן, פה בפקולטה, או בחוץ, או בעונה, ונגיד להם מצד אחד גישור, ומצד שני ביקורת שיפוטית, זה כמו, כן, זה תפוחים ותפוזים, זה הרבה יותר רחוק מזה, זה עולמות תוכן מאוד מאוד אחרים, כן, אני מסתכלת בסילבוס של הפקולטה, אז יש לנו, זה יהיה קורסים אחרים לגמרי, כן? אין שום קשר. אז מה שאני רוצה באמת לטעון, זה שאם אנחנו מסתכלים על המציאות כבר היום, כן, כבר כמו שהיא, בתשומת לב, כן, ומתחת לפני השטח, אנחנו כן נגלה קשרים כבר היום בין העולמות האלה, והטענה שלי בסופו של דבר, שהקשרים האלה היום מבטאים פוטנציאל מאוד חשוב, שהוא כיום לא ממומש, והקריאה היא לממש אותו בצורה מושכלת ומותאמת. אז נתחיל. אני מתחילה, נקודת המוצא שלי, היא התנועה ליישוב סכסוכים, כן? אם אנחנו חוזרים אחורה כמה עשורים, שנות ה-70 בארצות הברית, אז עלתה התנועה הזאת מתוך איזשהו גל ביקורת כללי על מערכת השיפוט בארצות הברית, ומושג מאוד מרכזי שהתנועה הזאת קידמה, היה מושג רצף ההליכים. זאת אומרת, אם אנחנו בחברה המערבית הורגלנו שמענה לסכסוך, כן, סכסוכים זו תופעה שמלווה אותנו כמובן בכל תחומי החיים שלנו, והתרגלנו שהמענה המרכזי הוא בית משפט, כן, הליך אדברסרי, תחרותי בין צדדים, שבאופן קלאסי מוביל בסוף להכרעה, כן, מי צודק ומי טועה. ומה התנועה ואמרה? נכון, יש את ההליך הזה, בהחלט הליך לגיטימי, הוא פשוט לא היחיד. כן? יש לנו עוד מגוון של הליכים, דרכי התמודדות עם סכסוכים, על הרצף, כן? אנחנו מתחילים בהליך המשפטי, עוברים לבוררות, עוברים לגישור, עוברים בסוף למשא ומתן ישיר בין הצדדים, אפילו בלי מעורבות של צד שלישי. כן? וכל ההליכים האלה הם הליכים אפשריים, לגיטימיים, להתמודדות עם סכסוכים. כשהרעיון המקשר ביניהם הוא בעצם מידת השליטה של הצדדים במה שקורה. כן, אם במשא ומתן הצדדים הם השולטים, כן, והם ככה כל המידע מגיע מהם וכל ההליך תלוי בהם והתוצאה תלויה בהם, בהליך המשפטי אנחנו כבר בקוטב ההפוך, כן, הצדדים לא שולטים בתהליך, הצדדים לא שולטים בתוצאה, וגם מידת המעורבות שלהם, כן, אם אנחנו נשים בצד כל מיני גורמים מתווכים כאלה ואחרים, היא מצומצמת, כן? אז זה רצף ההליכים. עכשיו, אומנם באמת הרעיון הבסיסי של התנועה הוא מה שנקרא פלורליזם של ההליך, זאת אומרת, יש לנו כל מיני הליכים וכולם לגיטימיים במצבים שונים, אבל בכל זאת, מבין כל ההליכים, אין ספק שההליך המרכזי שמזוהה עם התנועה ליישוב סכסוכים הוא הליך הגישור. ואם אנחנו קופצים הרבה שנים קדימה, לאורך השנים בעצם ההליך הזה, או הרעיונות האלה באופן כללי, הלכו והוטמעו לתוך מערכת המשפט. כאן יש לנו דוגמאות מתוך ארצות הברית, כן, לכל מיני תהליכים שהיום כבר, כן, אנשים ניגשים לבית משפט בנבדה, כן, או בעוד מקומות, אז יש להם מראש כבר מסלולים שמפנים אותם לכל מיני סוגים של הליכים, אנחנו כבר לא בעולם שיש לנו רק את ההליך האדברסרי. מה קורה בישראל? בישראל, אם אנחנו, כן, במבט משפטי נפתח תקנות סדרי דין, אז אנחנו נראה אינדיקציות לתהליך הזה בשני תחומים שגם פרופסור ליפשיץ הזכיר אותם, בתחום סדר הדין האזרחי, כן, תהיה לנו הפניה מובנית, ממוסדת בתוך ההליך לפגישת מהות, פגישה עם מגשר, לבחון את האפשרות ליישוב הסכסוך בגישור, ובתחום המשפחה, אפילו כמה צעדים קדימה, כן, איזושהי הפניה מנדטורית, איזושהי חובה למצות, כן, איזשהו ניסיון גישורי לפני שפותחים הליך אדברסרי.
אז זה הביטוי הממוסד שלנו היום בסדרי הדין. אם נפתח תקנות סדר הדין בבית המשפט הגבוה לצדק, לא נראה. כן? או בבתי המשפט עניינים מנהליים, לצורך העניין, גם נראה הליך אדברסרי קלאסי במלואו. אז לכאורה אין קשר, כן, לעולם הביקורת השיפוטית, אבל, כן, וזאת הטענה המרכזית שלי. קודם כל, כן, אם מסתכלים על מה קורה בפועל בבגץ מעבר לסדרי הדין, אז אני לא אחדש, כן? יש פה, יש ממצאי עבר של חוקרים אמפיריים של בגץ, וגם של בתי המשפט המנהליים, כן, אבל אני מתמקדת כרגע בבגץ, כי על זה כתבתי, אז יש לנו שיעור ניכר, כן, אינדיקציות מספריות לשיעור ניכר של הליכים שהסתיימו שלא בהכרעה, כן, בדרכים אחרות, והם פחות מגיעים לתשומת הלב הציבורית, כן, וזה אינדיקציות מעבר, אנחנו מדברים על שנות ה-90, כן, ואלה, לא משהו חדש. עכשיו, מה שאני עשיתי במחקר שלי, בשלב הראשון האמפירי, אז עשיתי מדגם מייצג של, מדגם מייצג של תיקי ביקורת שיפוטית בבית המשפט העליון, זה אומר גם בעיקר תיקי בגץ, אבל גם תיקי מה שנקרא העם, ערעור עתירה אזרחית, כן, ערעור עתירה מנהלית, כן, ערעורים על הכרעות של בתי המשפט לעניינים מנהליים שפועלים במחוזי, כן, ועשיתי מדגם מייצג של תיקים שהסתיימו בשנים האלה, בין 2011 ל-2017, בדילוגים דו-שנתיים, וניתחתי היבטים שונים, כן, עיינתי בתיקים עצמם פיזית, וניתחתי היבטים שונים לגבי התיקים האלה, ואנחנו מדברים על כל התיקים, כן, אין פה מיון נושאי כזה או אחר, ואני אציג לכם מתוך הממצאים ככה שניים מרכזיים. קודם כל, לגבי אופן סיום. מתוך כל התיקים, 40% מהתיקים הסתיימו במה שנקרא הסכמה מהותית, כן, הגדרתי את זה, על כל דבר פה אפשר להעריך מאוד, אני אומרת בקיצור, זה תיקים שהסתיימו בהסכמה, כן, הצדדים הסכימו לסיים את ההליך, עקב איזשהו שיפור מסוים שחל במצב העותר, כן, זה יכול להיות שיפור מאוד מינורי שהוא גילה מידע שהוא לא ידע עד היום, זה יכול להיות שיפור מקסימלי, כן, שהוא קיבל את כל מה שהוא רצה, וכל מה שבאמצע. כן, אבל אני גיליתי שמתוך כל התיקים, באמת כ-40%, אני מתרכזת כן, בחלק הזה של ההסכמה, זה אופן הסיום הדומיננטי ביותר שאני מצאתי. שאר הדרכים הן כן, משמעותיות, אבל פחות מההסכמה, כן, הכרעה השיפוטית זה באזור ה-30% וכו'. נראה לי, אני אמשיך עם ההצגה. זה היה קצת? סבבה, סבבה. אוקיי. בקיצור, אז זה ברקע. עכשיו, בעקבות מחקרים מזווית של יישוב הסכסוכים, אז לא עצרתי בבדיקה של איך נגמרים התיקים, אלא ניסיתי גם לראות מה קורה בתהליך, איך זה קורה, זאת אומרת, איך בכמה הליכים יש לנו פעילות לנסות לסיים את התהליך בהסכמה. ומה שגיליתי זה סוג של פירמידה, כן? שבעצם בהרבה מאוד תיקים יש לנו מגעים ישירים בין הצדדים, בכלל לפני השלב שהשופטים מעורבים, כן? תיקים שנסגרים בכלל לפני שמוגשת תגובה לבית המשפט. זאת אומרת, יש לנו את המסגרת המוסדית של בית המשפט, כן? כסוג של מסגרת להעברת מסרים בין הצדדים, אבל בית המשפט לא בעצם עושה שם משהו, כן? הוא פשוט נמצא, הוא המסגרת. זה קורה בשיעור ניכר מהתיקים. אחר כך, תיקים שמגיעים לשלב שבו שופט מעורב, כן, שופט קרא את התגובה, שופט יכול להיות מעורב או בהחלטה שיפוטית כתובה או בדיון בעל פה, מתוך התיקים שהגיעו לאותו שלב, 30% מהתיקים, כן, ב-30% אני מצאתי אינדיקציות לפעילות שיפוטית לקידום הסדר, כן, זה פעילות נפוצה, מי שנמצא בשטח מכיר, אבל מבחינה מספרית זה מה שאני מצאתי, ב-30% מהתיקים, זה לא קורה בכל התיקים, זה קורה בתיקים מסוימים, כן, אבל בשיעור די ניתן, שהשופטים מנסים בדרכים כאלה אחרות לקדם הסדר בין הצדדים, לקדם סיום מוסכם של ההליך. ובסוף בסוף, כן, בצ'ופצ'יק של הצ'ופצ'יק, שלא סתם אתם לא רואים אותו, כן, כתוב שם בקטן גישור. כי מתברר, כן, ואפילו במדגם המייצג ראיתי את זה, שכבר היום יש שיעור מאוד מאוד מזערי, אפילו אופסי, של תיקי בגץ והעם, שמגיעים לגישור, ממש גישור, שיש מגשר או מגשרת וכו'. אז אני עכשיו אתרכז טיפה בתיקים האלה, כי באמת גם המחקר האמפירי מאוד מאוד עניינו אותי.
אז ככה, נפרדתי מהמדגם המייצג, והבנתי שאנחנו מדברים על תופעה כל כך קטנה שצריך להקל במחת בהרמת שחת. אמרתי, אני רוצה לחפש בתוך כל תיקי הבגץ והעם שהוגשו החל משנת 2010, וחיפשתי, כן, גם במאגרים, וגם שאלתי, כן, כי הבנתי שיש פה משהו שהוא, לפעמים אין בכלל אינדיקציה חיצונית שהיה גישור בהליך, כן? אין לנו איזה סימון רשמי שזה הליך שהלך לגישור, צריך למצוא אותה, כן? ומצאתי 13 תיקים. האם אני יכולה לחתום לכם שזה כל התיקים? לא. אבל אני חושבת שגם אם יש עוד שלא מצאתי, כנראה אין הרבה נוספים. אני אתן לכם את המאפיינים הכלליים של התיקים האלה. רובם תיקי בגץ, אבל כן היו שם גם תיקים ערעוריים, כן, של ערעור עתירה מנהלית. מי המגשרים, כן, הרי ההליך הזה לא מובנה בעצם בשום מקום בסדרי הדין, איך זה עובד, אז באופן שאולי לא יפתיע לכם, ברוב המקרים, כן, בשבעה מקרים זה היה שופטי בית המשפט העליון בדימוס, הם היו המגשרים. שלושה מקרים היו בכירים לשעבר בייעוץ משפטי לממשלה או פרקליטות. בשני המקרים מגשר פרטי, ובמקרה אחד איזשהו מומחה תוכן, נגיד, איזשהו גורם בכיר בתחום המקצועי הרלוונטי. אז זה המאפיינים של הגישורים האלה שמתנהלים ככה מתחת לרדאר. עכשיו, מה הנושא? באיזה תיקים זה קורה? אז כמו שתראו עכשיו, אין מאפיין נושאי שאני מצאתי. אולי אתם תצליחו למצוא, כן, בתוך העולם הזה של המשפט המנהלי, רגולציית אנרגיה, יחסי עבודה, תכנון ובנייה, הפקעות, הגנת סביבה, שטחים וביטחון, חללי צה"ל, נפגעי פעולות איבה, בריאות. זה בגדול, כן, המאפיינים הנושאיים, כן, של התיקים שבהם נערך גישור. אני לא רואה פה חוט מקשר נושאי. מה שכן ראיתי, כן, ואני עיינתי בתיקים וגם עשיתי ראיונות, 5 דקות, אוקיי, אני אדלג. גם עיינתי בתיקים וגם עשיתי ראיונות עם פרקליטים ובכלל עורכי דין שייצגו רשויות בתיקים האלה, ובאופן שגם הוא כנראה לא יפתיע אתכם, המכנה המשותף שמצאתי הוא פשוט לא נושאי. הוא מכנה משותף שאפשר לקרוא לו מורכבות מיוחדת או רגישות מיוחדת. דוגמה כן מובהקת, סיפור של משבר הדסה, אני לא יודעת מי זוכר וכמה זוכרים, שנת 2017 היה משבר מאוד קשה במחלקה המטו-אונקולוגית בבית החולים הדסה בירושלים, שבאופן תקדימי בעולם הבריאות הוא הפך להיות סוג של משבר ציבורי, לאומי, חסימות כבישים, שביתות רעב. המשבר הזה הגיע לבג"ץ, ובג"ץ באופן חריג שלא מצאתי לו דוגמה אחרת, הוא כפה הליך גישור בתיק הזה בפני השופט בדימוס רובינשטיין. אני חושבת שזה הליך הירואי בעיניים שלי, הניסיון שנעשה שם, למרבה הצער לא, הצדדים לא הגיעו להסכמה. אז זה דוגמה מובהקת. עכשיו, בשורה התחתונה, רגע, עוד דבר שאני אגיד ככה, זה שמתוך הרעיונות, כן, שעשיתי עם עורכי דין שהיו, נכחו בגישורים האלה וחוו אותם, חלק מהגישורים הגיעו להסכמות וחלק לא, כן? אבל כל המרואיינים, והיו כאלה שהיו מסויגים יותר, במקרה שבו הם ייצגו והיו בגישור, כולם חשבו שזה היה נכון לנסות את זה. כולם חשבו שזה היה מהלך נכון. ביקשתי מהם להשוות אותו לפעילות השיפוטית שאמרנו שהיא די נפוצה, כן, שהשופטים מנסים להביא את הצדדים להסכמה. אז בגדול התגובות שעלו היו באמת, ועלו מהרבה מרואיינים, שהגישור שונה, הגישור מאפשר שיח פתוח שלא מתאפשר בבית משפט, הגישור הוא חופשי ממכבש לחצים שחווים אותו הצדדים להליכים שיפוטיים כאלה, כן, שהשופטים מנסים בכלים שיש לשופטים להביא את הצדדים להסכמה. והדבר האחרון, לגבי מבט לעתיד, אמרתי, אתם חושבים שגישור זה דבר שצריך להיות יותר נוכח בהליכים, בסכסוכים מהסוג הזה? אז כאן אני אומרת, זה היה רוב המרואיינים, לא כולם, כן? זה היה 8 מתוך 12 שאמרו כן, אבל שוב, בסייגים, הם אומרים, כן, זה צריך להיות בארסנל, זה עוד לא הבשיל כל כך, וזה מצריך דיוק ואפיון. עכשיו, אני אדלג הרבה, כי נראה לי שהזמן שלי קצר, אני אגיד ככה. אני מסתכלת על בג"ץ ועל העולם המנהלי מזווית של יישוב סכסוכים, ואני חושבת שהמציאות כבר היום מבטאת איזשהו חלחול של רעיונות והליכים לעולם יישוב הסכסוכים. אבל, ב-2019,
בצורה לא מוסדרת, ויותר חשוב מבחינתי, לא מקושרת לגוף הידע של יישוב הסכסוכים. זה עולם בפני עצמו, אינטרדיסציפלינרי, זה לא עולם משפטי, גם גוף ידע תיאורטי וגם גוף ידע מעשי, וזה החסר המרכזי שאני רואה. עכשיו, אני מדלגת על שקופיות שאולי נגיע אליהן בשאלות. אני רק אגיד שיש לי דוגמה שבעתית מארצות הברית, ששם הסיפור הוא אחר. זאת אומרת, בארצות הברית יש התקדמות רבה הרבה יותר ביישום של הליכי יישוב סכסוכים, גם בעולם הציבורי והמנהלי, מדלגת. וגם מדלגת, כן, משאירה את זה פה בכלל ככוכבית, לא מתחמקת מהקשיים שהשילוב הזה מעלה. בהחלט, זאת אומרת, השילוב הזה הוא מאתגר, כמו שפרופסור ליפשיץ אמר קודם, מאתגר אינטלקטואלית, מאתגר חברתית, בהרבה מובנים, יש לו סיכונים, אני לא מתעלמת מהסיכונים, אני פשוט חושבת, כן, ואם תרצו נעמיק בזה אחר כך, שאפשר לדון בסיכונים האלה בצורה מושכלת, לנסות לתת להם מענה, כן, ויש דרכים לתת להם מענה בלי לשפוך את התינוק של, של הגישור עם המים, ואז אנחנו נזכה ביתרונות, שבעיניי גם אותם חשוב לשקול, כן? לא רק את הסיכונים, גם יתרונות אינסטרומנטליים, בעולמות של מערכות יחסים, בעולמות של פתרונות מעשיים, בעולמות של סכסוכים עם עצימות רגשית גבוהה, וגם יתרון אינטרינזי בעיניים שלי לעצם סוג השיח שמתנהל בגישור, ושונה מאוד מסוג השיח שמתנהל בהליך שיפוטי, שאבי סגי קרא לו שיח מונולוגי, כן? בהליך שיפוטי יש שיח מונולוגי, בהליך גישורי או הליך בניית הסכמות או יישוב סכסוכים יש שיח דיאלוגי או שיח זהות, והוא שונה לחלוטין. וזהו, זאת השורה התחתונה שלי. אני חושבת שלפחות אני מרגישה שהמציאות קוראת לנו לפתח את התחום הזה בצורה מבוסדת ובצורה מותאמת. ואני מוסיפה עוד כוכבית, במיוחד במשבר שבו אנחנו נמצאים. התחום של המשפט הציבורי בישראל נמצא במשבר שאי אפשר להכחיש אותו בלב המשבר של מדינת ישראל, ואני חושבת שבעיניים שלי, שכבר משוכנעות, זה רק מחזק את הקריאה לפתח את התחום הזה לכיוונים נוספים. תודה רבה.